שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-15 לינואר 2016. אז ככה, היום עם הרבה אנרגיות, אבל אנרגיות שחשוב שאנחנו נמקד ונפקס. הירח היום בתלה הוא מאוד מאוד אנרגטי, הוא קצת חסר סבלנות, אנחנו יכולים להתנגח באנשים היום טיפה מהר מדי, בקלות מדי, אז לשים לזה לב. מה גם שהירח עושה 150 למרס, מה זה בעצם אומר? כשיש לנו זווית של 150, אנחנו מתבקשים בעצם לעשות איזשהו זיכוך, להמשיך הלאה עם פחות, אבל פחות ששווה עבורנו יותר. אז יש פה עניין אם לעזוב חלק מהפעילויות שאנחנו משקיעים בהם אנרגיה מאחורינו היום. לא לעשות יותר מדי, להחליט טוב טוב מה אנחנו עושים היום, ואת זה לעשות עם פוקוס. את זה לעשות עם כוונה, לתת את האנרגיה שלכם ולהשקיע אותם, ולהשקיע אותה במעט דברים, ולא לשטוח אותה דק. זה גם יכול להביא איתו כל מיני מצבים של חוסר סבלנות, של חוסר סיפוק, קצת התמרמרות, קצת פתיל קצר, להיזהר לא להיכנס לקונפליקטים וחיכוכים לא ענייניים היום. בסך הכל, השיא של זה הולך להיות פחות או יותר בשעה 3 אחרי הצהריים, שזה 8 בבוקר בחוף המזרחי בארצות הברית. לאחר מכן בלילה יש לנו משולש לשבתאי, ופחות או יותר בשעה 12:00, וזה יהיה פחות או יותר שעה 5 בחוף המזרחי בארצות הברית. למה זה טוב? קודם כל זה טוב לכל מי שעובד היום בלילה, כל מי שעושה איזשהו סוג של עסק היום בלילה, זה ערב מצוין לעסקים, זה ערב מצוין לעבודה. זה ערב מצוין גם להישאר מפוקסים ואחראים, ולא לתת לעצמכם לצאת מגבולות שאתם לא רציתם לצאת מהם, ולפעמים אנחנו קצת נסחפים, מי כמוני יודע. אז זה הכל, שיהיה לנו וויקנד מצוין, ותודה שהקשבתם. תבורכו, להתראות. ביי ביי.